טיפ מספר 2, טיפ לקולנוע לצעיר. קולנוע, ידידיי, לא לומדים בגן הילדים, ודאי שלא בבית ספר, וגם לא באוניברסיטה, תתפלאו. קולנוע לומדים במקום אחד בלבד, על בימת הצילומים, על בימת הצילומים, על בימת הצילומים. איכשהו מתגלגלים ונדחקים ובאים אל בימת הצילומים ומגישים כוס תה לבמאי ומקשיבים לכל מוצא פיו, מסתכלים בו, שומעים מה הוא אומר, מסתכלים כיצד הוא עובד עם השחקנים, מה קורה עם המצלמה, לאן היא פונה, למה היא פונה. זה בית הספר הטוב ביותר לחיים.